תסביר לי מה משותף בין יעל גרמן, שהיא באה ממרץ, מהקצה השמאלי של מרץ, לבין צביקה האוזר, שבא מקצה הימני של ליכוד. מה בין הקפיטליסט יאיר לפיד לסוציאליסט ניסנקורן? הרי הכל שם רק תאוות השלטון. בסדר, אבל עזוב, כן, אבל עזוב את האנשים האלה. אני מדבר איתך על, הפיגורות הביטחוניות, רמטכ"לים לשעבר. אולי הם צריכים להוביל, אולי הם יחשבו מסלול מחדש. תראה, מי שהוביל ומי שנתן יד להסכמי אוסלו א' וב' וגם להתנתקות, היו גם אנשי מערכת ביטחון, לא רק פוליטיקאים. אני זוכר אותם אנשי מערכת ביטחון, אתה יודע, עם קצב בפה, כמו מירי רגב, אגב, שמצדיקה את ההתנתקות ומסבירים עד כמה ההתנתקות חשובה. אני חושב שבאמת החוכמה לא נתונה אך ורק לאנשי ביטחון, עם כל הערכה ועם כל הכבוד, ויש הרבה באמת לוחמים אמיצים ונהדרים. יחד עם זאת, מי שמקבל החלטות, התהליך של קבלת החלטות הוא קודם כל שמור לקבינט. ודרג מדיני צריך לקבל החלטות, ובמדינת ישראל הדרג הצבאי כפוף לדרג המדיני. מה שאני לפחות הכרתי, בטח ובטח כל האנשים שמרכיבים את המסגרת החדשה של קואליציה, של אמביציה, באמת שם המחנה משותף להגיע לשלטון. קוראים להם כחול לבן, דרך אגב. מי שקואליציה של אמביציה, אלו שרוצים להגיע לשלטון בכל מחיר. אז בוא, אם נסגור את הפינה... לא, הם לא משקפים באמת לא את התפיסה הלאומית, ובטח לא שייכים לאגף הימין, אפילו לא בדיבורים.